אנחנו כאן עם עמותת הגשמת חלום. אני רוצה לומר לך שהמהלך האחרון שהעמותה עשתה פשוט מבריק וגאוני. מבריק לגמרי, אבל בוא נכיר יותר את האנשים וגם את העמותה. אז ככה, כאן יורם לוי, אהוב ליבנו, וליאת כאן, שלום ליאת. היי. אהלן. ויש לנו את שי. נעים מאוד. נכון, שי, ויש לנו את המנכ״ל הכי צעיר שאני מכיר. בין כמה כבודו? כן. 25. כן, צעיר, ילד. לא, אבל הוא מנכ״ל עוד לפני כן. הוא מנכ״ל כבר שנים. ותקשיב, יש לו לוק של טינאייג', נכון? כן. ככה... זה מאוד מעניין. קנאים אתם. אנחנו קנאים. לגמרי. בוא נתחיל דווקא עם דבר המנכ״ל, ברשותך. ספר לנו קצת על עמותת הגשמת. אז אני אספר על העמותה, הקמנו אותה לפני 4 שנים. בעצם כמה חברים ביחד, התחברנו ביחד בשביל באמת להגשים חלומות לילדים בעלי צרכים מיוחדים. כולנו עובדים וכולי, ויש גם לנו החלומות, בעיקר בתחום הכדורגל. אני אישית, החלום שלי היה לטוס למונדיאל. הגשמת אותו? הגשמתי אותו. גדול. ומשם רצינו להתקדם, ואולי... לעזור, מה שנקרא, להחזיר לקהילה. וטסנו כמה ילדים ליורו ב-2012. ומאז אמרנו, בוא נעשה משהו גדול יותר. ופתחנו עמותה באופן רשמי, פנינו לגופים, ולמונדיאל ב-2012 טסנו 40 ילדים ומדריכים, בעזרת רומן אברמוביץ', שיתוף פעולה עם פיפה. איזה יופי. ואז כבר גדול יותר, ל-100 ילדים. איזה יופי. וגם שי היה איתנו. שי, הבחור המקסים שלצדך, איזה חלום הגשמת, שי? אני הגשמתי חלום להיות קצת במגרש, וגם קורבן אפילו גם להיות קצת, להיות דגל קינן ועוד שופט. דקל. זה היה סוג של חלום, אני נורא התרגשתי, וגם עכשיו אני קצת מתרגש. תדע לך שהבאת הרבה מזל לדקל קינן, כי הוא גם כבש צמד, אז בכלל זה גם משתלם לו, לא רק לך. כן, נכון. יפה. ליאת, בכמה ילדים אתם מצליחים להגיע? לכמה ילדים? המנהלת הליגות לכדורגל, למעשה אנחנו פועלים כבר שנה שנייה במסגרת פרויקט יחד, ליגת העל למען הקהילה. זה פרויקט שמבחינתנו כולו קודש למען העמותות ובאמת למען הקהילה. מידי חודש אנחנו עושים פעילות כל פעם עם עמותה אחרת, כשבפועל אנחנו מקנים להם בעצם את החשיפה האדירה ונותנים להם את הבמה להעביר את המסר שלהם, לעשות באמת ככה מה שהם חושבים לנכון, אם זה באמת בעליית שחקנים כמו שראינו במשחקים הקודמים, איזשהו טקסט ייחודי בכל המגרשים, מאפשרים לשלב מסר של העמותה בשילוט מסביב למגרשים, פעילות שהיא באמת ייחודית, ומבחינתנו היא מטרה נעלה. זה מה שעומד לנגד עינינו. יום, המהלך האחרון שעשיתם לא פחות מגאוני. הוא פשוט מדהים. איך הגעתם לזה? בוקום ספר על המהלך. אני רק אגיד שכן, משרד הפרסום ברוקנר יער לוי מלווה את עמותת הגשמת חלום כבר כמה שנים טובות, בהתנדבות מלאה ובאהבה גדולה. ובאמת, לפני שנה ראינו שהמנהלת עושה את הפרויקטים המדהימים האלה יחד עם הקהילה. וחשבנו שאולי אפשר לשלב גם את העמותה, ויצרנו קשר, ונפגשנו עם ליאת, שבאמת נתנו לנו מעל ומעבר, ראיתי גם לעמותות אחרות שזה חשוב לא פחות, ואז ישבנו וניסינו לראות איך מחברים בין החלומות של הכדורגל לבין באמת משהו שייתן במה לילדים, אבל גם יבלוט. ואז עלתה התובנה במשרד, שבכל משחק כדורגל בעולם, לפני שהוא נפתח, כל משחק כדורגל רשמי, יש, כדי לבחור את איזה קבוצה תתקוף לאיזה צד או מי יקבל כדור, יש הגרלה, נכון? בין שני הקפטנים באים. שני הקפטנים באים עם השופט. הטלת מטבע. ויש הטלת מטבע, יפה. עכשיו, לאן המטבע הזה הולך? לכיס, לכיס של השופט. אף אחד לא שאל את עצמו. אנחנו חשבנו שהמטבע יכול ללכת למטרה הרבה הרבה יותר טובה. ושגם יהיה מטבע גדול, אתה יודע, בעל ערך, נכון? גדול. כן, אם אפשר. To make a long story short, מה שנקרא, באמת אחרי שנפגשנו עם ליאת ועם המנהלת, ובאמת אפשרו את הרעיון הזה במחזור הליגה האחרון. כל המשחקים, והם הקפידו על זה, באמת כל המשחקים, הקבוצות עלו, קודם כל השחקנים והשופטים עלו עם חולצות של העמותה, אבל באמת הסיפור היותר בולט, בכל הגרלה, כמו שאמרנו שהשופט הטיל את המטבע, הוא תפס, הקפטנים החליטו צד, והמטבע במקום לחזור לכיס של השופט, הלך לקופסה הזאת. לא רק הלך לקופסה, נכנס ילד מהעמותה, עם הקופסה הזאת, לפעמים ישב, כי לפעמים זה על כיסא גלגלים, החזיק, והשופט הכניס את המטבע לפה באמירה סמלית, אמנם שכל מטבע יכול לעזור. הכרוז
והם דאגו שבכל משחק באמת הכרוז יקרא לצופים במגרש להגיד, בואו תיתנו גם אתם את המטבע שלכם. גם שמעתי שדרים שאומרים את זה. בבית, גם השדרים באמת. שיתוף פעולה בין כל הגורמים. באמת, ואני חייב פה באמת לפרגן לליאת ולמינלת שהחזיק אותנו. באמת, הכל תקתק כל כך יפה. ובאמת, אני דיברתי קודם עם שי בחוץ פה על החוויה שלו, זה מרגש. וזה באמת כאילו חוויה מרגשת לראות את הילדים האלה, הם מגשימים חלום, וגם, ואני רוצה לפרגן גם לתמיד אומרים ספורטאים, באמת כולם היו כל כך בעניין, וכל כך פרגנו, גם השופטים, גם השחקנים, וזה מחמם את הלב. אתה יודע מה, זה מחמם, כי יש פה גם את החיבור הרגשי לספורט, ואת האהבה הזאת שזה קורה, זה קמפיין גאוני באמת. גלעד, איך אנחנו מדינה שהיא מוצפת בעמותות? יש עמותות. באמת, בגלל שהמדינה לא מצליחה להשתלט על העניינים, אז קמות עמותות. כן, באין מנהיגות ומדינה, לפעמים העמותות... איך אתם מצליחים באמת לגייס כספים, לשרוד בתוך היער הזה של העמותות, לבלוט חוץ מקמפיינים כאלה בשגרה? זה באמת אתגר גדול. אנחנו בעצם הולכים לנישה יותר של כיוון הספורט. אנחנו מתעסקים בכמה תחומים, אבל הנישה של הספורט בכלל וכדורגל בפרט. עשינו גם גיוס המונים. גם פנינו למועדני כדורגל, בעלי קבוצות מארץ, למשל איטי שירצקי. עשיתם גיוס המונים? כן. איך זה עבד? עשינו קמפיין שנה שעברה, גם בעזרת יורם. ברור. שבו בעצם הלכנו לאוהדים הכי מפורסמים, שילבשו חולצה של הקבוצה הנגדית, אם זה הפועל תל אביב שבתר. נגדית, הוא עדין. הסנועה. אנחנו מדברים, אם זה דרבי, אז הפועל מכבי, ואם זה סכנין ביתר, אז יהיה זה... אביגי לבשה חולצה של הפועל בסוף. בבקשה. ואינה לעולם לבש חולצה של מכבי. רוצה להוסיף משהו בקמפיין הזה עם המינלת, היה באמת שיתוף פעולה מדהים ומקצועי, אבל פה היה, לקחנו שתי צפורים במכה. המטרה הייחודית הייתה כמובן להעלות מודעות לעמותה, תרומות, אבל על הדרך כל הילדים בכל המשחקים עלו, ובשבילם, אתה יכול לראות פה את שי. שי, אני באמת רציתי לשאול אותך, כבר היית בחול, נכון? במשחק כדורגל? כן. אוקיי. היית בארץ במשחק כדורגל? אוקיי. איזה עוד חלום נשאר לך בכל מה שקשור לכדורגל? מה עוד נשאר? פגישה עם מסי? אתה מסי או רונלדו? לא, בדיוק. אני תמיד היה לי תחושה כזאת, שכאילו החלום שלי זה, החלום הכי גדול שלי זה גם למצוא עבודה, גם כמובן למצוא אולי זוגיות, אבל העיקר שאני רוצה להגשים עוד חלום נוסף שזה להנחיה, שזה החלום הכי גדול שלי. להנחות. כן. תוכנית טלוויזיה. זה היה חלום חיי. עד הנה, אנחנו בדיוק מפטרים את דומינגי, אז אתה יכול לראות אותו. תקשיב, אני עושה לך, תקשיב לך את החלום, עזוב עמותה, אני בארבע דקות פותח לך את זה. אבל אני אוהב ספור, אני חולה על ספור, אני חולה על מכבי חיפה, חולה על כל מיני ספור, שזה כמו כדורגל, כדורסל. יש לי רעיון מעולה בשבילך, באמת. אחרי זה אני אגיד לך אותו, ואתה תראה שזה קל. עכשיו הדלקת לי, נפל לי, באמת, עכשיו, בסדר? יש לי רעיון מעולה בשביל. יורה, מה הדבר הבא? הרי אתה כל תכון, אתה כבר יש, אני כבר רואה את המוח הקודח כבר עובד על הדבר הבא. כזה פרויקט, זה אתגר אחר למשרד פרסום? זה מצריך אתכם, זה מגרה בצורה אחרת? כן, חד משמעית. קודם כל, אני חושב שלצד הפרויקטים המסחריים הקבועים שאנחנו עושים במהלך השנה, אנחנו מקפידים לעבוד עם כמה עמותות, סליחה גלעד, אתה לא בן יחיד, אבל, ובאמת את הגשמת חלום אנחנו מלווים, כמה שנים טובות, זה מגייס את המקום, את הנשמה של העובדים, והם מתגייסים לזה מעבר לשעות עבודה, וזה מצריך עוד פגישות אם צריך, ועוד טלפונים, ומסים בלילה, ומה אפשר, ומה מותר, ואיך עושים את זה קצת יותר טוב, וכשבא רעיון כזה, זה באמת משלב, זה היה ערב מדהים, ולא רק בגלל שביתר ניצחה. זה הוסיף אבל, זה חיזק. אני אגיד רק עוד דבר אחד, באמת, זכיתי להיות ביורו, כמובן על החשבוני, הצטרפתי לאיזשהו משחק עם החבר'ה האלה, והמדריכים שמגיעים לשם, וצריכים לנסוע באוטובוסים ולפעמים עם חבר'ה שלא תמיד פשוט, וכיסאות גלגלים, ומצב פיזי ונפשי לא פשוט, הם נותנים מעל ומעבר כמעט בהתנדבות, וזה מחמם את הלב לראות את החבר'ה מדריכים צעירים בני 23-4. מדהים.
כל מי שאומר, הלכה לי המדינה, ולאן הולכת המדינה, אני אומר לכם, תסתכלו על החבר'ה האלה, המדינה הולכת טוב. המדינה הולכת טוב, וגם רואים את זה בצד. ליאת, אנחנו, תודה רבה שבאתם, ליאת, אנחנו ממש מודים לך, ואנחנו מצטרפים כמובן לפרגונים שקיבלתם בצדק, זה באמת לא מובן מאליו. יורם, תמשיך איפה שאתה, ובהצלחה לביתר, כי עכשיו ברצף טוב מאוד. כל מי שעוד לא זה, לתרום, תוכבית 9716, אפשר להכניס מטבע, אפשר להכניס מטבע. אז הנה, בוא נעשה קלוז. שי, תודה. גילה, תודה רבה לכם, המון בהצלחה. יהיו ברוכים. אנחנו פה עוברים לפייסבוק של...